דוד, אתה אומר משהו רע, אני רוצה. עכשיו? כן. תום בן שמש בגן חובה. דוד בן שמעון כיתה א'. ותום בן שמעון בן שמש בן שמש בן זוהה בכיתה ב'. דוד, ככה המורה שקוראת לו, דוד, אני אוהבת אותך. והוא בכיתה א'. ותום בכיתה א', וכל הזמן חברה שלו מלקקת לו את הביצים. המגיל, חברה חמודה חתבתה בשביל שתהיה בקטן. ושתום אומר סליחה מורה, הוא אומר סליחה למנהל, והמנהל נותן לו כף בוא'נה, איזה כף הוא נותן לך פיצוצייה. מה? ככה תום צוחק, ככה דוד צוחק. איך תום צוחק? איך תום צוחק? איך תום צוחק? איך דור צוחק? לא, איך תום צוחק? איך דור המשקוף עופר אומר? רד אליו, דור, רד אליו. תעשה את השיר הזה על דוד. הוא אומר, יאללה, בוא נשיר על דוד. דוד עושים ריינה. הוא מדהים. ואנחנו פה יושבים ומחכים. לקחתי סלולר, הקפתי את המספר. דוד הומו, אס.אם.אס קצר. דוד הומו, אחלה של מספר. עד כאן הם חדשות על דוד, החמור מבן גוריון.